יחסית לגלבן לבד, לבד. מה, איזה קצב למשחק הזה בדקות האלה. שני כדורים, אבל כדור אחד בצד הנכון עבור נתניה. נבו מזרחי רוצה את הכדור, וזה הולך. יגיע למצבים של שער. נתניה עוברת את הפועל כפר סבא, אבל רק את הפועל כפר סבא, למרות השער הנהדר הזה של חמזה. שדה. נבו מזרחי. עכשיו טל הילה. הילה לא מצליח לעבור. שתיהן היו יכולות לצאת מפה עם ניצחון, אולי עוד זה יקרה. אין ספק, אין ספק. שתי הקבוצות הגיעו בני יהודה בחצי הראשון. אלון. טוב, עוד מעט אנחנו נשמע את אלון על הפציעה של מרגוליס. על הכניסה של נבו מזרחי. וגם ספגה יותר. אבל נתניה בניצחון הזה חוזרת לחיים, ללא ספק. עוד דקה אחת לשחק. האם זה נגמר? לא בטוח. הכל אפשרי. עכשיו פלח. חסן ראשון. שוב חמזה. עדיין בני יהודה לא לוקחת כדורים במרכז השדה. נבו מזרחי. בדרך לניצחון ליגה ראשון העונה. אבל בואו נגיד את האמת, אבל בני יהודה עזרה להם מאוד, מאוד עזרה להם בכדי להגיע למצב הזה. בני יהודה, עזוב את ההחמצות. עוד דקה אחת לשחק. האם זה נגמר? לא בטוח. הכל אפשרי. סתיו פיניש מופל. ואנחנו נכנסים אל דקה אחרונה של תוספת.